ועכשיו לפרשיית רצח שמסירה את ארצות הברית. צעיר יהודי נרצח על ידי נאו-נאצי. שלום כתבתנו בניו יורק, טל איינריך. פרטים חדשים נחשפים עכשיו לגבי הרצח של בלייז ברנשטיין, סטודנט יהודי בן 19 מפנסילבניה, שנרצח מוקדם יותר החודש. בהתחלה החוקרים חשבו שייתכן ומדובר ברצח על רקע נטיותיו המיניות של הקורבן, אבל עתה מתברר שמדובר בתקרית אנטישמית לכל דבר. הרוצח בן 20, שמו סמואל וודוורד, הוא השתייך לקבוצה נאו-נאצית עם השם החצי גרמני אטום ופן דיוויז'ן, כלומר מחלק הנשק האטומי. הקבוצה הזו כחלק מהאידיאולוגיה שלה מעריצה את אדולף היטלר, את הרוצח צ'רלס מנסון, הוא מעוניינת למוטט את ממשל ארצות הברית. החברים של הקאט הזו נוהגים להצטלם כשהם שורפים את הדגל האמריקאי ואת החוקה האמריקאית, ואותו רוצח נהג גם לקחת חלק במחנה, מעין מחנה אימונים של הקבוצה הזו בטקסס, שם הוא למד להשתמש בנשק, לתקוף וגם הצטלם כשהוא מפגין במועל יד והעלה סטטוסים שבהם הוא מגדיר את עצמו כנאצי. לאותו וודוורד הייתה היכרות עם ברנשטיין, הסטודנט היהודי. הוא פגש אותו בבית הוריו שבקליפורניה, ולאחר מכן רצח אותו ב-20 דקירות סכין והשליך אותו לקבר שהוא חפר בקרבת מקום. לא מדובר ברצח הראשון, אגב, שמיוחס לחברי הקבוצה הנאו-נאצית הזאת, אלא ברצח רביעי בשמונת החודשים האחרונים. עד כאן מניו יורק.